זמנית אינטנסיבית. נגיד שלום לפרופסור מיכאל דרקסר, מנהל המחלקה האורתופדית והמערך להחלפת מפרקים באסותא אשדוד, ולידו מיודעתנו פנינה קליין, מטופלת, מורה לריקוד שעברה ניתוח להחלפת ברך לפני חצי שנה, ולפני שבוע החליפה גם את הברך השנייה. אתם קרים מה שנקרא, אתם כבר נפגשתם אחרי הדיון, ועכשיו הנה, הרגענו לכם עוד נפגש. אז שלום וברוכים הבאים, שלום פרופסור, שלום פנינה, נתחיל עם הגברת כמובן. ככה אנחנו נוהגים לעשות. אז קודם כל, לפני כחצי שנה עברת ניתוח בברך אחת, עכשיו עברת אותו ניתוח בברך השנייה. לפני שבוע בדיוק. כן, מה קרה שם בין לבין? בין לבין, אחרי חודש חזרתי בניתוח ראשון לרקוד, להרקיד. ופשוט לא להאמין, איכות חיים מדהימה. והחלטתי לעשות את ברך השנייה, וכבר היו לי כל כך הרבה כאבים, ושוב לקחת כדורים, אז החלטתי שיש רק שתי רגליים, ונעשה את זה עד הסוף. ואת צריכה את שתינו בגלל שלך. כן, ואני מאמינה שתוך שבועיים אני חוזרת שוב לרחבה. וואו. זאת אומרת, תודות לאדם הזה. עד עכשיו שבוע אחרי הניתוח, ויש איזושהי מגבלה כרגע מבחינת כאבים, מבחינת מגבלה שבוע אחרי ניתוח. שבוע אחרי ניתוח, קודם כל הרגשתי הרבה יותר טוב מהניתוח הקודם. הטבה גם בכאבים, הקלה בכאבים. אולי בגלל שהיית מוכנה, ידעת למה? ידעתי, המוח אולי חשב. הוא זכר. אבל ממש לא להאמין, אני שבוע אחרי כן. מתי השיעור הבא שלך שאת עומדת ומרקידה? אני מקווה שגם אתה בא לרקוד? לא, אני אצפה. חבל. שואל בשביל חבר, כן. בעוד שבועיים אני מאמינה שאני חוזרת לרקוד. מדהים, מדהים. זה פשוט מטורף. פרופסור, מה עשית? השתלת לה גם אופטימיות באותה הזדמנות. לכולנו אופטימיות, זה מדהימה. כמובן שלא אצל כל אחד זה המהירות הזאת, זה תלוי המון איך מגיעים לניתוח, ופנינה היא גם מתעסקת בכושר ועובדת הרבה, אז כמובן שהיציאה מהניתוח היא יציאה הרבה יותר מהירה והשיקום הרבה יותר מהיר. האם יש פרק זמן מינימלי בין ברך אחת לשנייה, או שפוטנציאלית אפשר לעשות את זה דו צדדי באותו ניתוח? עקרונית אפשר דו צדדי, רק גם הבחירה של המטופל צריך להיות יחסית צעיר וחזק כדי שיוכל להתחיל ללכת מיד. זה לא ניתוח דחוף, זה ניתוח אלקטיבי שאין מה לעשות את שניהם ביחד, כי אם אתה עושה שניים אז זה פי שניים סיכונים, פי שניים דברים שיכולים להשתבש. עושים אחד, רואים שהוא מרגיש טוב, וברגע שמחליט עושים את הצד השני. כפי שציינת, פנינה היא אדם שעוסק הרבה מאוד בפעילות גופנית. אני מניחה ששם מדובר במקרים של סחוס נשחק יותר מהר. זה משנה באיזשהו אופן את הדרך שבה אתה מוכר לנתח או לטפל? על השחיקה משפיעים הרבה דברים. הרוב זה גנטי וכמובן פעילות גופנית. בסוף זה כמה שחיקה וכמה עיוות יש להתמודד איתם בניתוח. וכמה מגבלה תפקודית יש לתוצאה מזה. שבגלל זה, בוא נגיד, אני עובד עם הרובוט, אז זה קצת נותן לי, מאפשר לי לעשות תכנון וביצוע שהוא קצת יותר מדויק מהרגיל. האם יש ערך לפעילות גופנית, למי שלא עוסק בפעילות גופנית, להגיע לניתוח במצב גופני יותר טוב, ממש בחודשיים, 3 חודשים לפני הניתוח? זה החבר שלו? החבר שלו, כמובן. הרבה חברים יש לי. עקרונית נכון, רק הבעיה שכואב, אתה מוגבל, לא גילינו דבר חדש, אבל להתחיל 2-3 לפני שאתה בשיא הכאבים וכבר יש לך תור לניתוח, ואז להתנפל על הרגל ולהתחיל לעשות כושר. שחייה זה טוב. שחייה זה מצוין. אדם של אג'נדות, שחייה זה מצוין. רגע, אז פנינה, שבוע וחצי אחרי הניתוח, את מרגישה בסדר? שבוע? מרגישה נפלא. מרגישה טוב, אין כאבים. אני אוכל לקוד לך פה באולפן. אני אשמח. על השולחן בבקשה. רגע, אבל מבחינת תפקוד, התפקוד רגיל, את נזקקת למשככי כאבים? כן, הם פחתו, השבוע הזאת, השבוע הזה, מיום ליום פחתו. אני מהרגע הראשון הלכתי גם עם מקל. מדהים, וואו. ככה ש... וזה חצי שנה אחרי ניתוח ראשון, זה מדהים. זה לא להאמין, זה לא להאמין. הרגל שבעצם נותחתי, הימנית, היא כל כך חזקה שהיא מחזיקה היום את הרגל השמאלית. זה פשוט לא להאמין. אני תמיד אומר שאורתופדים לוקחים אנשים עם בעיה והופכים אותם לאנשים בריאים,
פותרים את ולא לפחד, ללכת לנתניה. אני קצת מרגישה שהחוויה שלך עוד רגליים, כנראה שאת ממש... תודה רבה. ממש שם, ממש שם. תודה רבה לשניכם. תודה רבה ורק בריאות. תודה רבה. טוב, אנחנו כבר בנושא הבא שלנו, שתלים חכמים בשיניים.